בוקר טוב לכולם. אני מתכבד בזאת לפתוח את השנה האקדמית החדשה ברמב"ם תשפ"א. היום אנחנו קוטעים חודשים ארוכים של הפסקת ההרצאות בשל הקורונה על כל ההשלכות שלה. גם השנה אנחנו נעשה את כל המאמצים כדי שתוכנית ההרצאות תמשיך את המסורת שלנו, והנושאים שיוצגו גם השנה בפגישות אלו יהיו אקטואליים, מגוונים, בעלי היבט רחב, ושיעניינו את כלל צוות בית החולים. אני קורא בזאת לכל חברי סגל של בית החולים לפנות ולהציע את ההרצאות שלכם לשנה הקרובה. במהלך ההרצאות לא תינתן האפשרות לשאול שאלות. כל מי שיש לו שאלות, תיכנסו בתכנית המצח שלכם, יש שם צ'אט, ותפנו אלינו, שלחו אלינו את השם שלכם ואת השאלה, ובסוף ההרצאה יינתן זמן לשאלות. השבוע קרו מספר אירועים היסטוריים במלחמה העולמית בווירוס האלים הזה. שלשום נכנסה הגברת מרגרט קינן בת ה-90 לדפי ההיסטוריה, בהיותה האישה הראשונה שחוסנה בבית החולים בקובנטרי בחיסון מתוצרת פייזר. אתמול הגיעו העונות הראשונות של החיסון הזה לישראל, ולפי הצפי עתידים אנשי הצוותים הרפואיים שלנו להתחיל להתחסן כבר בימים הקרובים. יחד עם פיתוח ותחילת החיסונים צצות ועולות שאלות רבות, מופצות לגביהם הרבה אינפורמציה, יחד עם דיסאינפורמציה, האשמות על קונספירציה וכולו וכולו שכולם מכירים. החשש הציבורי מחיסון שפותח במהירות נשמע מכל עבר, וזה בדיוק הזמן להציג את נושא החיסון לקורונה בפגישת הסגל הראשונה של בית החולים. ומי מתאים יותר מדוקטור חיתם חוסיין, מנהלת היחידה למניעת זיהומים אצלנו ברמב"ם, להציג את הנתונים האלה. לכבוד הוא לי ולעונג לקדם בברכה בשם כולנו את המרצה של הבוקר, דוקטור חיתם חוסיין. דוקטור חיתם חוסיין היא בוגרת בית הספר לרפואה של הדסה בירושלים, התמחתה ברפואה פנימית ומחלות זיהומיות אצלנו ברמב"ם. בהמשך שימשה כרופאה בכירה ביחידה למחלות זיהומיות, ובשנת 2011 התמנתה כרכזת תחום בקרת הזיהומים בבית החולים, וכיום היא מנהלת את היחידה למניעת זיהומים. עם פרוץ מגפת הקורונה, מונתה דוקטור חוסיין למנהלת מערך הכתר ברמב"ם. דוקטור חוסיין משמשת כמרצה קלינית בכירה בפקולטה לרפואה בטכניון, ותחומי ההתעניינות המחקרית שלה הם בקרת הזיהומים, זיהומים נרכשים בבתי חולים, זיהומים עמידים לאנטיביוטיקה, היגיינת ידיים ועוד ועוד. דוקטור חוסיין מדריכה ומנחה לעבודת דוקטורט סטודנטים רבים לרפואה, היא פרסמה עשרות מאמרים רפואיים מדעיים בספרות העולמית מהשורה הראשונה, כתבה ספר בספרי לימוד מקצועי ועוד. על עבודותיה זכתה דוקטור חוסיין בפרסים ואותות הוקרה בארץ ובעולם. דוקטור חוסיין מכהנת בוועדות שונות, ביניהן בוועדת ההיגוי של ה-European Society of Clinical Microbiology and Infectious Diseases. נושא הרצאתה הבוקר, סוף מגפת הקורונה, כל מה שרציתם לדעת על חיסוני הקורונה. דוקטור חיתם חוסיין, בבקשה. בוקר טוב לכולם, תודה פרופסור בלזר על ההקדמה. מרגש אותי היום לפתוח את סבב ההרצאות של סגל בית החולים. בדיוק לפני 10 חודשים, ב-12 לפברואר, עמדתי בספנסר והצגתי את כל מה שרציתם לדעת על הקורונה, והרבה מים עברו מאז מתחת לגשר, וגם כל מה שלמדנו בתקופה הזו והחכמנו וכל מה שעברנו בתקופה הזו הביא באמת
ידע שקיים אצלנו היום. שנת 2020 הייתה שנה מאוד מאוד מאתגרת לכולנו, גם על ברמה האישית, גם ברמת בית החולים וגם ברמת כל מערכות הבריאות בכל העולם. והעולם היום מתמודד עם מגיפה חסרת תקדים במאה האחרונה, מעל 67 מיליון בני אדם כבר נדבקו בווירוס, מעל 1.5 מיליון שולמו על כך בחייהם, וגם בישראל המספרים ממשיכים לעלות בצורה מדאיגה, אנחנו כמעט מגיעים ל-350,000 בני אדם שנדבקו, כמעט 3,000 נפטרים, ואנחנו חיים מגל לגל, גל ראשון, גל שני, אפשר להגיד שאנחנו עדיין בהמשך של הגל השני, מתחילים בגל השלישי, אבל גם ברמב"ם עברנו כברת דרך, ואם נסכם את 10 החודשים האחרונים במספרים, אז במחלקות הקטר השונות של בית החולים טיפלנו ב-1,131 חולים, מתוכם היו 90 חולים מונשמים הנשמה אינבזיבית, 133 הנשמה לא אינבזיבית ו-11 הצטרכו טיפול באקמו. לצערנו נפטרו, מעודכן לבוקר, 121 חולים, ובשיא הגל השני עבדו 5 מחלקות קטר בו זמנית, כולל טיפול נמרץ, ובנוסף לטיפול נמרץ ילדים שטיפל בחולי חולים על אקמו. מאות עובדים היו חלק מהמערך הזה של הקטר, נכנסו מתחת לאלונקה ועבדו ימים כלילות מכל הסקטורים, אבל גם אלה שנשארו במחלקות עבדו, גם עבדו קשה כדי לפצות על התרומה של חבריהם במחלקות הקטר. וכשאר האוכלוסייה, גם הקורונה לא פסחה על עובדים שלנו, ולצערנו, במהלך התקופה הזו, כ-1,648 אנשי צוות שלנו נכנסו לבידוד, ומתוכם, נכון לאתמול בלילה, יש לנו 223 אנשי צוות שחלו והם חולים, היו, או כרגע הם חולים מאומתים. אני בטוחה שאנחנו ממשיכים לעבוד ונעמוד כאן ככל שידרש וניתן את המקסימום שאנחנו יכולים, כמו שאנחנו יודעים ברמב"ם. אבל מצד שני, כולנו שואלים את עצמנו, עד מתי? עד מתי זה יימשך? כמו שאמרתי, מגל לגל, עושים סגר, יורדת התחלואה, פותחים, שוב יש עלייה בתחלואה, ונכנסנו מול לסוג של מעגל קסמים כזה, שאנחנו לצערי, או לפחות אפשר להגיד, עד לפני שבוע, לא ממש ראינו את האופק. אז מושג אחד שאנחנו שמענו הרבה בשנה האחרונה, ובעל כורחנו כולנו נעשינו מומחים לאפידמיולוגיה ולזיהומיות ווירוסים ומגיפות, ואחד המושגים שהכניסו לנו ושמענו עליו הרבה זה המושג של חסינות העדר. והשאלה, מה הכוונה לחסינות העדר? אז חסינות העדר או אפקט העדר זה סוג של הגנה עקיפה מבני מחלות זיהומיות, המתרחשת כשאחוז גדול מהאוכלוסייה חלו או נחשפו למחלה, בין אם הם חלו והבריאו או אם הם מחוסנים, ובכך זה מספק אמצעי הגנה לאנשים בתוך האוכלוסייה שהם לא יכולים להיות מחוסנים וקבוצת סיכון שאנחנו מאוד רוצים להגן עליהם. אז איך אנחנו מגיעים לחסינות עדר? הם מדברים על חסינות עדר טבעית, אז אנחנו צריכים להגיע שעד 70% מהאוכלוסייה תדבק, יחלו במחלה, כשברקע אנחנו צריכים לזכור שזה מחלה עם תחלואה
לא מבוטלת, כמעט 10% או אפילו יותר, תלוי בקבוצת הסיכון, מפתחים מחלה קשה. הם שיעורי תמותה גם לא מבוטלים, שיעורי תמותה כלליים בכל הנדבקים זה בין 0.3% ל-1.3%, אבל כשהולכים ומסתכלים על קבוצות סיכון, התמותה הולכת ועולה, למשל בחולים מאושפזים, התמותה אצלנו כמעט בין 10% ל-11%, בחולים מונשמים התמותה עולה לכ-30% וכו' וכו'. יש גם את ההשפעה של אחרי, מה שאנחנו היום קוראים הפוסט-קוביד סינדרום, שזה תופעות שמופיעות אצל החולים שחלו, מפגיעה ריאתית, חולפת או פרמננטית, והתופעות כמו עייפות כרונית, נסירת שיער, כאבי פרקים, הפרעות בזיכרון וכולי וכולי. ואחד הדברים המדאיגים בתוך הסינדרום הזה, שזה לא תמיד קשור לחומרת המחלה. יכול להיות שמישהו יחווה את המחלה בצורה קלה, עד בינונית, ועדיין נסבול מהפוסט-קוביד-19 סינדרום. והשאלה הקריטית, שהיא לא פחות חשובה, זה כמה זמן ייקח לנו להשיג את המטרה. עם כל מה שעברנו עד עכשיו, מדברים על בין 20-25% מהאוכלוסייה, שבסקרים סרולוגיים כאלה ואחרים, יש להם כבר נוגדנים, זאת אומרת שהם מחוסנים. האם אנחנו יכולים להרשות לעצמנו היום לחכות עוד שנה, שנתיים, עם כל המחיר הכלכלי, ולא פחות החשוב החברתי שאנחנו משלמים היום, על זה שאנחנו חיים בתוך המגיפה הזו, ומסגר לסגר ומגל לגל. אז מה האלטרנטיבה השנייה שקיימת להשיג את המטרה? זה חיסון נגד קורונה. בואו נקרא לילד בשמו, חיסון נגד קורונה שכולנו מייחלים לו כבר מתחילת המגיפה, מדברים עליו, והם הולכים ומחפשים מה ההגדרה של חיסון, אז ההגדרה הפשוטה היא אמצעי ריפוי מונע, שמונע השפעה של גורמים מזיקים לבריאות כמו נגיפים, לפני שהם פוגעים בגוף. תכלית החיסון היא לאמן את מערכת החיסון שלנו, לחשוף אותה לווירוס בתנאים טובים או לחיידק, ולהגיד את המערכת החיסון שלנו להתמודד עם אותו מחולל כשהיא פוגשת אותו בעתיד. המגיפות והחיסונים שהביאו לסיום מגיפות הם לא משהו חדש. המגיפה הראשונה שהיסטורית מדברים עליה זה הבאבות שחורות, שהייתה מחלה מאוד קשה, עם שיעורי תמותה מאוד גבוהים, עד 60%, אפילו בתרבויות מסוימות, לא היו קוראים לילד, הילד לא היה מקבל את השם שלו, הם לא אכלים הבאבות שחורות, וגם אלה ששרדו, נשארו עם צלקות מכוערות, וכשליש מהם היו, סבלו מחרשות או עיוורון. ואז במאה ה-15, עוד פעם הסינים, אבל הפעם בצורה חיובית, הם השתמשו במה שנקרא הווריולציה, זה תהליך שנקרא על שמה של המחלת. מה הם היו עושים? היו לוקחים מהגלדים של פצעים מגופם של חולים עם אבעבועות שחורות, תוכנים אותו, הופכים אותו לאבקה, ואז נותנים לאנשים לשאוף את האבקה, לאנשים בריאים שהם לא חולים, ואז מה שקרה באנשים האלה ששאפו את האבקה, הם היו מפתחים את המחלה בצורה קלה, אבל הפעם הבאה שיפגשו את הווירוס, הם לא יפתחו את המחלה. אז זה היה אולי התיאור הראשון של חיסון בהיסטוריה, אבל בהמשך, בהתבסס גם על הניסיון הסיני, וגם על תצפיות שיראו שמי שחלה באבעבועות הבקר לא חלה באבעבועות שחורות, שזה מחלה היא הרבה יותר קלה מאבעבועות שחורות, אז הרופא הבריטי אדוארד ג'נר
בשנת 1796 מפתח את החיסון הראשון נגד אבעבועות שחורות, שהוא ממצא חומר מאבעבועות הפרות מבלי לדעת מה בתוכו, הכין תרכיב וחיסן ילדים בריאים, ובכך הגן עליהם מאבעבועות שחורות, כאילו הוא חשף אותם לאבעבועות שחורות והם לא חלו. לא בטוח שזה היה עובר על הסין כיום, אבל בזכות הניסיונות שלו, העולם הצליח להכחיד את המגיפה ב-1978. עוד היסטוריית החיסונים ממשיכה, לואי פסטר הצרפתי מתבסס על העבודות של ג'אנר, ומייצר תרכיבים נגד המחלות של חולרה, אסכרה, שינית וכלבת, וממשיכים את המהלך הזה במאה ה-20, מפתחים חיסונים רבים, בעיקר בארצות הברית, גם לשאלת וגם לפוליו. אז פוליו גם מחלה שגבתה הרבה נפטרים, וגם תחלואה מאוד קשה ש... מי ששרד את המחלה נשאר עם תחלואה קשה, ובשילוב של שני חיסונים, אחד מומת, אחד מוחלש, מצליחים להעלים את המחלה כמעט מרוב אזורי העולם. עוד מגיפה שהיום אנחנו אולי דיברנו עליה בשנים האחרונות, אבל לא מכירים אותה בדרגת החומרה שהייתה פעם, זה מחלת החצבת שמביאה להתמותה של 2 ל-1,000, סיבוכים מאוחרים אפילו שנים אחרי ההבראה מהמחלה. היום גם עדיין באפריקה מתים כל שנה מחצבת כמיליון ילדים, ובשנת 1954 ג'ון אנדרס מצליח לגדל את הנגיף בתרבית תאים, ומשם הם מצליחים להתקדם ולייצר חיסון חי מוחלש. אז אם נסכם את ההתמודדות, את המקום של חיסונים בהתמודדות עם המגפות בעולם, וכאן שקף של ה-CDC שמראה את רמת התחלואה, כמות החולים בארצות הברית בתחילת המאה ה-20, והתחלואה בשנת 2019, אנחנו רואים שרוב המחלות בעזרת החיסונים הצליחו להוריד כמעט ב-99%, וחלק מהמחלות נעלמו לגמרי בעולם. אז בחזרה לענייננו, חיסון לקורונה, מה אנחנו יודעים היום? קודם כל יש כמה שאלות שבטוח כולנו שואלים את עצמנו וננסה לענות עליהן לפני שנגיע לחיסוני הקורונה. האם מערכת החיסון יכולה להגן בפני הדבקה בקורונה? אז ברוב המכריע של האנשים שנדבקים מתפתחת תגובה חיסונית, היו בהתחלה פרסומים של 10-15% שאין להם נגדונים, אבל עבודות יותר טובות שפרסמו לאחרונה מראים שכמעט 95% מהמחלימים מפתחים נוגדנים. אנחנו לא יודעים כמה זמן נשארים הנוגדנים של האנשים, לזכור, זו מגיפה של פחות משנה, אנחנו לא יודעים כמה זמן נשארים הנוגדנים אצל האנשים, מה המשמעות של היעלמות הנוגדנים, האם זה שאני לא מוצאת נוגדנים בדם, הבן אדם ייחשף למחלה יחלה שוב או לא, זה גם אנחנו לא יודעים לגמרי, אבל לפחות אנחנו יודעים שמי שחלה מפתח נוגדנים. לגבי הדבקה חוזרת, אנחנו שמענו הרבה על אנשים שחזרו, ברוב המכריע של המקרים שדיברו על הדבקה חוזרת, היה או שהייתה false positive של אחת משתי הבדיקות, או שהיה, מה שאנחנו מכירים היום, את סוף המחלה שהבדיקות מתחילות לזגזג, פעם שלילי, פעם חיובי, ולא בדיוק מדובר בהדבקה חוזרת, אבל עדיין יש כמה מקרים שנשמעים כמקרים אמינים של הדבקות חוזרות, לרוב זה עברו יותר משלושה חודשים בין ההדבקה הראשונה להדבקה השנייה, אבל עדיין המידע שמצטבר היום, אנחנו יודעים שרוב האנשים שהחלימו מהמחלה מוגנים בפני ההדבקה חוזרת,
לפחות לתקופה של מספר חודשים. והמידע הזה תומך ביעילות האפשרית של חיסונים לאנשים שטרם נדבקו, ואולי זה מעלה שאלה לגבי האם אנחנו צריכים לחסן אנשים שכבר נדבקו, חלו, כדי למנוע הדבקות חוזרות. אז מה הייתי רוצה שיהיה בחיסון כזה? מה ה-wish list שלי? דבר ראשון, אני רוצה שיהיה לחיסון בטוח, שלא יגרום לתופעות לוואי קשות או ארוכות הטווח. דבר שני, אני רוצה שהחיסון יעיל. אם אני כבר מזריקים לי משהו, אני רוצה שאני אהיה בטוחה שיגן עליי, ימנע הדבקה, ימנע לי את ההדבקה בווירוס, או לפחות שימנע ממני מחלה קשה, אשפוז ומוות. עוד דבר, אני רוצה שכל קבוצות הגיל, כל המוצאים האתניים, כל האנשים עם מחלות רקע יהיו מחוסנים, שהחיסון יהיה יעיל באותה מידה בכולם. וגם, אני לא רוצה שכל יומיים יתקרו אותי, אני רוצה חיסון יעיל לתקופת זמן ארוכה מאוד, שאני לא אצטרך כל חודש, חודשיים ללכת ולקבל זריקה. וגם, אם אנחנו כבר מדברים על ספרות ותיאורי מקרה, אני רוצה גם שיהיה יעיל כנגד נגיפי קורונה, שעוברים איזושהי מוטציה או משתנים, שהחיסון הזה יהיה אוניברסלי. לכל הקורונות, לא משנה כמה הקורונה הזו משתנה. אז היום אנחנו, יש יותר מ-200 חיסונים בשלבי פיתוח שונים ברחבי העולם, 60 מהם כבר בשלבים של ניסויים בבני אדם. נכון, קיימת ביקורת היום ציבורית לגבי קצב הפיתוח והמחקר, שלא דומה לקצב המסורתי שאנחנו... בדרך כלל תמיד ידענו שלפתח חיסון לוקח יותר מ-10 שנים, אבל למרות הקצב המואץ, חיסוני הקורונה עוברים את מלוא התהליך המקובל לאישור, ומפוקחים על ידי גופים בלתי תלויים, לא רק על ידי החברות, אלא על ידי גופים בלתי תלויים רבים. אז מה עם שלבי פיתוח החיסון? כדי שנדבר באותה שפה, יש שלב... יש מפתחים את החיסון, מגיעים לאיזשהו תרכיב, ואז יש שלב קדם קליני, שהם בדרך כלל עושים ניסויים בעכברים או קופים. אחרי שרואים שזה בטוח ויעיל בבעלי חיים, מגיע השלב הראשון, פייז 1, שזה לוקחים קבוצה מאוד קטנה של מתנדבים בריאים, ובודקים שהחיסון לא גורם לנזק, לא בודקים יעילות, בודקים שהם גורם לתגובה החיסונית הרצויה, אבל בעיקר פייז 1 זה כדי להבטיח שהחיסון בטוח. בשלב השני מרחיבים את השלב הראשון, ואז מרחיבים את זה לקבוצות שונות באוכלוסייה, גם קצוות הגיל, כדי לבדוק האם יש הבדל בתגובות של קבוצות שונות לחיסון. ואז מגיע השלב השלישי, שבשלב הזה פותחים את זה ליותר אנשים, לאלפי אנשים, מחכים גם פרק זמן לראות האם יש, האם מפתחים את המחלה בשיעור נמוך יותר מקבוצות ביקורת, המקבלות את החיסון כפלצבו. בדרך כלל השלב הזה לוקח זמן רב, כיוון שצריך להמתין פרק זמן שבו סביר להניח שחלק גדול מהמשתתפים נחשפו לנגיף והיו יכולים לפתח את המחלה. וניסוי השלב השלישי גם צריך להיערך באזור בו יש תחלואה גבוהה. צריך לזכור שכרגע אנחנו שיורד תחלואה מאוד גבוהים ברוב חלקי העולם, והחשיפה היא חשיפה גבוהה. אז איזה סוגי חיסונים קיימים היום לקורונה שהגיעו לשלבים של ניסויים באנשים? אז נתחיל דווקא מאלה הפחות, החיסונים שהם פחות כרגע לשימוש נרחב. נתחיל עם החיסון שמכיל חלבון של הווירוס, שמנגנון הפעולה שלו הוא מכיל את חלבון ה-S שנמצא על המעטפת החיצונית של הווירוס, ואז הזרקת החלבון לגוף האדם גורמת למערכת החיסון להגיב ביצירת נוגדנים ותגובת תאי חיסון שונים כלפיו. היתרונות של החיסון הזה,
שהוא מרכז את התגובה החיסונית כנגד המרכיב הכי חשוב של הווירוס, אין סכנת הדבקה מהווירוס, בגלל שאנחנו משתמשים רק בחלק של וירוס, לא בווירוס שלם. בגלל שזה מלאכותי, אפשר לייצר כמויות גדולות של החיסון, והחיסון הזה אינו דורש תנאי קירור מיוחדים. סאגה שאנחנו מתעסקים בה לא מעט בימים האחרונים. החיסונות של החיסון מסוג זה, שייתכן שהתגובה החיסונית אליו תהיה חלשה, ולכן כדי לייצר חיסון יעיל ולעורר את מערכת החיסון, צריך להוסיף חומרים נוספים שאנחנו קוראים להם אג'ובנטים, שמטרתם לעורר את מערכת החיסון. דוגמאות, זה שיטה שהיא ידועה, יש לא מעט חיסונים שפותחו על בסיס אותה שיטה, כמו הפטיטיס A, B, ה-Human Papilloma Virus, השאלת, וכיום קיים חיסון אחד של חברת Novavax ל-COVID-19, זה נמצא יעיל בקופים שהגן עליהם מחלה קשה וגם מהדבקה, אבל וגם בשלב הראשון ראו שהביא לייצור נוגדנים ברמה גבוהה, הוא כרגע נמצא בשלב בניסויי שלב 3, והוא מיועד לתת בזריקה לתוך השריר בשתי מנות. הסוג השני זה חיסונים המבוססים על וירוס מומת, שהחיסון כולל וירוס שלם שעומת באמצעים כימיים. היתרונות מחיסון הזה לא נדבקים, כאילו לא יכול לגרום למחלה בבני אדם. החיסונות, בגלל שזה מבוסס על וירוס שצריך לעבוד איתו, לאבד אותו בתנאים מאוד בטיחותיים, וצריך לגדל את הווירוס וצריך לייצר אותו, אז מאוד קשה לייצר כמויות מספקות שיספקו את הצורך שקיים היום בעולם. גם הצורה הזו יש לנו לא מעט חיסונים שמבוססים על ידי אותה שיטה, כמו הפוליו, והיום קיימים על אותה שיטה שני חיסונים סינים, הסינובק והסינופארם. החיסון נוסע בהצלחה בבעלי חיים, גם בניסויי אנוש, לפחות לפי מה שמפרסמים, היה בטוח, אבל הבעיה שהרמת נוגדנים הייתה נמוכה יחסית, ואין מספיק מידע כרגע על כמה החיסון הזה יעיל. הסוג השלישי זה חיסון מבוסס על וירוס חי מוחלש, שלוקחים וירוס ומחלישים אותו, והוא מאוד דומה לווירוס הפראי, ה-Wild Type, אבל יש לו יכולת מופחתת מאוד לגרום למחלה משמעותית. היתרונות, החיסונים האלה מאוד יעילים. החסרונות, צריך למצוא זן וירוס שיהיה מוחלש באופן ודאי, שלא יוכל לחזור ולהפוך לאלים ולגרום למחלה קשה באופן ספונטני. גם סוג זה של חיסונים קיים היום, ויש לא מעט דוגמאות כמו חצבת, אדמת, חזרת, הפוליו. בקבוצה הזו, מבחינת החיסונים לקורונה, היום קיימים שני חיסונים. אחד זה החיסון ההודי, והשני חיסון קודאג'נקס. עוד קבוצה של חיסונים, זה חיסונים שמבוססים על הקונספט של וירוס נשא, שפשוט לוקחים וירוס שהוא וירוס שלא יכול לגרום למחלה בבני אדם, ולוקחים באמצעות הנדסה גנטית, משתילים בו את הגן של חלבון ה-S, שהיום אנחנו רוצים לחסן כנגדו, ומחדיר את הווירוס הזה לגוף המתחסן, וזה גורם למערכת החיסונית לזהות את הווירוס הנשא כווירוס כנגדו, כשאנחנו מכוונים לחסן ולהפעיל את המערכת חיסון. היתרונות, עדיין וירוס חי שגורם לתגובה החזקה של מערכת החיסון. החסרונות,
התגובה החיסונית לווקטור, לווירוס הנשא, יכולה לפגוע ביעילות החיסון. דוגמאות לחיסונים שקיימים היום והיו בשימוש בעולם, חיסון האבולה שהביא להצלת המגיפה באפריקה, וגם הסוג הזה של החיסונים נמצא בשימוש רב ברפואה הווטרינרית. על אותו רעיון של וירוס נשא, מבוסס החיסון הישראלי, הברי לייף, הווירוס שמפותח על ידי נס ציונה, זה וירוס שמקורו, הם לקחו וירוס שמקורו בבהמות, הוויזיקולה סטומטיטיס וירוס, הוא מדביק בני אדם לעתים נדירות, וגם כשהוא מדביק הוא גורם למחלה קלה וחולפת, שבדרך כלל מתבטאת בחום וכאבי מפרקים. הווירוס כרגע הוא בשלבי ניסוי, נמצא בטוח ויעיל במחקרים במספר סוגים של בעלי חיים. כעת הוא נמצא בניסויי שלב ראשון, שני, במספר בתי חולים בישראל, התחילו בהדסה ובשיבה, ואנחנו גם אמורים להיות, להיכנס לחיסון הזה, לניסוי הזה, בחודש הקרוב. היתרון של החיסון כרגע, מה שאנחנו רואים, שאפשר לחסן במנה אחת, ולא צריך שתי מנות. החיסון הרוסי, הספוטניק, בעצם זה גם מבוסס על אותו רעיון של וירוס נשא, אבל לפחות משהו מפורסם, שזה מבוסס על ידי, על שני זנים של נגיפי אדנוויירוס, שהחלושו באופן גנטי. נטען שהוא יעיל בבעלי חיים, אבל לא פרסמו את התוצאות של המחקרים האלה. נשיאי שלב ראשון שני בבני האדם קצת היו בעייתיים בתכנות שלהם, כי הם לא היו פלצבו קונטרול, והם היו פתוחות, מי שקבל את החיסון ידע שהוא מקבל את החיסון, שזה קצת בעייתי כשאתה עושה ניסויים כאלה, לבדוק יעילות. משהו מדווח, עוד פעם, מדווח בתקשורת, מדברים על תופעות לוואי די שכיחות, אבל קלות, קצרות מועד, גרם לייצור נוגדנים ברמה מספקת במחוסנים. השלב השלישי כן עשו איזשהו ניסוי השוואה עם פלצבו, אבל עדיין לא פרסמו ב-peer reviewed journals את התוצאות של אותו ניסוי. הצהרה לתקשורת אמרו שחיסנו כ-16,000 מתנדבים, והיעילות, מתוכם נדבקו בנגיף כ-20 מחוסנים, ודיברו על יעילות של 92%. עוד חיסון שאנחנו שומעים עליו זה חברת אסטרזיניקה ואוניברסיטת אוקספורד, חיסון שקצת היה עליו לא מעט דיברו, על השיטות, על זה גם חיסון שמבוסס על וירוס מסוג אדנוויירוס של קופי שימפנזי, בקופים מה שזה מנע מחלה קשה, מנע דלקת ריאות, אבל לא מנע התרבות הווירוס באף. בניסויים על בני אדם, פייס 1 ופייס 2, היו תופעות לוואי די שכיחות, אבל קלות, קצרות מועד, וגרם לייצור נוגדנים ברמה מספקת, ומחקרי שלב שלישי עדיין מתקיימים כרגע, ואין תוצאות. הם מדברים על יעילות של 62%, היה איזושהי קבוצה שחוסנה בטעות במנה הראשונה בחצי מינון, ודווקא בה הם מדווחים על יעילות של 90%, משהו לא ברור, אפשר לנסות להסביר את זה, אבל אז היעילות דווקא בקבוצה שקיבלה פחות היא יותר גבוהה. ומגיעים לגולת הכותרת או
מה שמעסיק אותנו הרבה בשבועות האחרונים זה כל החיסונים המבוססי mRNA. קודם כל, ה-mRNA התגלה לראשונה ב-1961 על ידי ברנר, והניסיון לייצר תרופות בעזרת ה-mRNA כבר תורה בסוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, גם מאז עד היום פורסמו עשרות מחקרים בנושא, כולל מחקר על חיסון כנגד נגיף ה-MERS-CoV, שזה מאותה משפחת הקורונה ויירוסס, וזה מה שאפשר הפיתוח המועט של חיסון כנגד הקורונה במעט זמן מאז שהתחילה המגפה. אז מה בעצם הטכנולוגיה הזו עושה? היא פשוט מאפשרת ייצור סינתטי של mRNA לחלבון, שאותו אנחנו מעוניינים שמערכת החיסון שלנו תתקוף ותכיר ותפתח נוגדנים. אז מחדירים את החיסון ה-mRNA סינתטי נכנס לתוך התא ההומני, אבל לא עובר אינטגרציה לתוך החומר הגנטי התאי, הוא עובר דגרדציה מהירה. החיסון הוא לא פעיל, אבל מפעיל את כל זרועות מערכת החיסון, ההומוראלית, התאית, בדומה לחיסון חי מוחלש, למרות שהוא לא. וממידה ומעקב ארוך טווח על נסיינים של חיסונים קודמים, וכן ממה שפורסם עד כה לגבי חיסוני הקורונה, נראה שאין בעיה של בטיחות משמעותית, אנחנו נרחיב בהמשך על הנושא הזה. מה היתרונות בעצם של החיסונים מבוססי mRNA? זה שהם מיוצרים לחלוטין באופן מלאכותי, לא כוללים נגיפים, לא חלקי נגיפים, ואז זה מאפשר שלא צריך לגדל וירוס כדי לייצר את החיסונים, ואז ניתן לעבור מהר מאוד אחרי שמבטיחים שהחיסון יעיל, לייצור כמויות גדולות של החיסון. ניתן יחסית בקלות לבצע בהם שינויים, בגלל שהם מלאכותיים, ככה שאם יהיה שינוי של הווירוס עם הזמן, בגלל מוטציות, אפשר לשנות את החיסון, וגם החיסון לא יכול לגרום למחלת קורונה במתחסן, כי הוא לא, בעצם לא כולל וירוס. החיסון הראשון, זה חיסון של חברת מודרנה שמתבסס על אותה שיטה, כבר נמצא בטוח ויעיל בקופים, בהם גם מנע מחלה קשה וגם הגן כמעט לחלוטין מהדבקה. בפייס 1, פייס 2 נצפו תופעות לוואי די שכיחות, ברובן קלות, קצרות מועד, והוא גרם לייצור רמות גבוהות של נוגדנים מגינים. בהמשך, גם עשו ניסוי נפרד על 40 מתנדבים מבוגרים יותר, אפילו מעל גיל 70, וגם באותה קבוצה הנתונים היו דומים. בפייס 3 כבר חוסנו מעל 30,000 מתנדבים, מתוכם נדבקו 95 מתנדבים, כש-90 היו בקבוצת הביקורת שקיבלו אותה בלצבו, ורק 5 בקבוצת החיסון, ולכן יעילות החיסון היום נעמדת ב-94.5% הגנה בפני ההדבקה. מתוך ההדבקות האלה, ה-95 שנדבקו בווירוס, 11 גרמו למחלה קשה, אבל כולם היו בקבוצת הביקורת. אף אחד מאלה שקיבלו את החיסון לא פתח מחלה קשה. החיסון הזה ניתן לתוך השריר בפרש של 28 ימים בין שתי המנות. ונגיע לחיסון המדובר שאמור להגיע או הגיע כבר לארץ, זה החיסון של חברת פייזר. החיסון הזה נמצא בטוח ויעיל בקופים, שגם מנע מחלה קשה וגם הגן כמעט לחלוטין מהדבקה. בפייס 1, פייס 2 היו תופעות לוואי די שכיחות, ברובן קלות, קצרות מועד, והחיסון גרם לייצור רמות גבוהות של נוגדנים, ובפייס 3
הגיעו כבר לקו הסיום, בעצם מגדירים לעצמם נקודות זמן שבהם עושים עצירה ומעריכים את התוצאות, וזה לפי כמות הנדבקים בווירוס. הגיעו לזה ב-14 לנובמבר, לאחת מנקודות היציאה שהגדירו לעצמם בתחילת התכנון של המחקר, והתוצאות של הניסוי הזה הוצגו, גם פורסמו לציבור וגם הוצגו בפני המשרד הבריאות הישראלי, וגם הוצגו, מוצגים בעצם היום גם ל-FDA, הוצגו כבר, הנתונים עברו ל-FDA, ואנחנו יודעים שה-FDA אישר את החיסון הזה. חוץ מה-FDA, גם המשרד הבריאות הבריטי אישר והתחילו לחסן בחיסון הזה, וגם הקנדים אישרו את החיסון הזה. ולפני יומיים, ביום שלישי בערב, קיבלנו את המסמכים שמסכמים את התוצאות של הניסויים והנדבקים שהיו עד היום. המסמך שיוצג, הוצג ל-FDA, ועל סמך הנתונים והממצאים בו הוחלט לאשר את החיסון. מסמך של 92 עמודים, מאוד מעייף לקרוא אותו, אבל אני חושבת שהנתונים מוצגים בצורה מאוד שקופה, מאוד ברורה, וזה משהו שהוא פתוח לכולם. אז נסכם את מה שבא, מה שראינו באותו מסמך. אז מתוך מעל 43,000 משתתפים בניסויים, 94% כמעט משתי הקבוצות, גם קבוצת החיסון, גם קבוצת הביקורת, השלימו שתי מנות חיסון. מבחינה, אתם זוכרים, דיברנו מה אני רוצה, מה ה-wishlist שלי מחיסון, אני רוצה שהחיסון יהיה יעיל, אז בהיבט הזה, מבחינת יעילות החיסון, 170 נבדקים שקיבלו או משתתפים נדבקו בנגיף לאחר החיסון, כששמונה מהם בקבוצת החיסון ו-162 בקבוצת הביקורת, ולכן היעילות של החיסון עומדת על 95%, וכשמשווים בקבוצות גיל של מתחת לגיל 55 או מעל גיל 55, פחות או יותר היעילות דומה. גם כאן החולים שפיתחו מחלה קשה היו בקבוצת הביקורת ולא בקבוצה שקיבלה את החיסון. לגבי, זוכרים, בווישליסט שלי, אני רציתי שאוכל לתת לכל הקבוצות גיל, לכל האנשים עם מחלות רקע, ושהחיסון יהיה יעיל בכולם. אז זה עוד נתון שבדקו, ורואים שברוב המחלות רקע, היעילות של החיסון נשמרת. בקבוצות הגיל, במחלות רקע כמו סכרת והשמנה ובחולים באנשים בריאים, הקבוצה היחידה שהיעילות של החיסון הייתה פחותה, זה בקבוצת החולים הממאירות, שזה אומר שהם פחות פיתחו נוגדנים, אבל החיסון היה בטוח, רק פחות יעיל, פחות פיתחו נוגדנים. וגם כאן היעילות עומדת על כמעט 76%. גרף שמאוד מסכם את היעילות של החיסון, זה המספר המקרים המצטבר לאורך הזמן, לאורך המעקב אחרי מתן החיסון. באדום זה קבוצת הביקורת, ובכחול זה האנשים שקיבלו חיסון. אנחנו רואים שבשבוע הראשון יש קצת כמה מקרים, המקרים שהתגלו כחולי קורונה, ויש שם פרק שלם במסמך הזה שמדברים
בעצם שחלק מהחולים האלה יכול להיות שכבר היו מודבקים בזמן שקיבלו את החיסון, ופשוט בשבוע הראשון הם הופכנו עד שהמחלה באה לידי ביטוי, אבל מעבר ליום 7-10 אתם רואים שהעקומה הזאת כמעט נשארת, כמעט ישרה, ובעוד שבקבוצת הפלצבו עקומת ההדבקה הולכת ועולה. אני רוצה חיסון בטוח, אז מה לגבי תופעות הלוואי של החיסון? אז בעיקר התופעות הן תופעות קלות עד בינוניות, בעיקר תופעות באזור ההזרקה, 84% מהמחוסנים דיווחו על כאב באזור ההזרקה, עוד הם דיווחו בעיקר על כאב, זה היה אחד הסימפטומים הכי שכיחים, כאב באזור ההזרקה, ב-60% מהחולים דיווחו על עייפות, 55% על כאבי ראש, עוד שליש דיווחו על כאבי שרירים, 32% על צמרמורות, ועוד 23% על כאבי מפרקים, ורק 14% דיווחו על חום. כמעט כל תופעות הלוואי קרו בעשרה ימים אחרי מתן החיסון, ולא מעבר ליום 10. לגבי תופעות לוואי קשות שאפשר לקשר לחיסון, אז התופעת לוואי העיקרית שנראה, כמעט היחידה, היה לימפואדינופתיה, הגדלת בלטות לימפה, בעיקר בצד שהייתה הזריקה. זה דווח ב-64 חולים בקבוצת החיסון, לעומת 6 בקבוצת הביקורת, וזה היה תופעה שהיא חולפת. מבחינת התמותה, דווח על 2 חולים בקבוצת החיסון, לעומת 4 בקבוצת הביקורת, וכשהוועדה הבלתי תלויה בדקה את המקרה תמותה בשני החולים האלה, זה 2 חולים מבוגרים עם מחלות רקע, אחד נפטר מסיבוכים של מחלה של ארטריות סקלרוזיס, שידוע היה כסובל ממנה כמה ימים אחרי קבלת החיסון, והשני נפטר מ-MI, התקף לב, 60 יום אחרי קבלת החיסון השני. והוועדה קבעה, הוועדה בלתי תלויה קבעה שלא נראה שיש קשר בין מקרה התמותה לבין החיסון. בקבוצת הביקורת היו 4 שנפטרו, ב-3 הם כותבים שיש איזשהו הסבר לסיבת המוות, ב-1 הסיבה לא כל כך ברורה. אבל זה בקבוצת הביקורת. למי אנחנו לא יכולים לתת את החיסון הזה? כיום אנחנו לא יכולים לתת אותו לנשים בהיריון ולילדים מתחת לגיל 16, מהסיבה שהחיסון הזה לא נעשו ניסויים בשתי הקבוצות האלה. ולכן אי אפשר להמליץ כרגע בשתי הקבוצות האלה על החיסון. רק כשישלימו את הניסויים ויהיה לנו מספיק מידע על שתי הקבוצות של נשים בהיריון וילדים, יהיה אפשר לתת את החיסון בקבוצות האלה. חוץ ממהם, גם בקבוצות הגיל המבוגרות, גם בקבוצות בקבוצות של מחלות רקע שונות, החיסון נמצא יעיל ובטוח. יש קבוצת ילדים בין גיל 12 ל-16, כ-100 ילדים שקיבלו את החיסון או ביקורת, אבל בגלל שהמספר קטן הם עדיין לא יכולים לבסס על זה המלצה, אז כנראה יהיה השלב הבא. עוד משהו שגם מציינים במסמך הזה לגבי אנשים שיש להם כבר נוגדנים לקורונה,
לקורונה בדם, היה כמה מאות שקיבלו את החיסון, ואחר כך התברר שהיה להם נוגדנים לפני שקיבלו את החיסון, וגם בקבוצה הזו נמצא שהחיסון הוא בטוח. אז עכשיו נשאלת השאלה, וכולנו עכשיו שואלים את עצמנו האם אני רוצה להתחסן, לא רוצה להתחסן, ואני ממליצה לכולנו להפעיל שיקול דעת. יש הרבה פרסומים, יש הרבה תיאוריות קונספירציה, יש הרשתות החברתיות גועשות, ואני חושבת שאנחנו כאנשי מקצוע, כאנשי מערכת הבריאות, צריכים להיות מבוססים בהחלטות שלנו על, על, על מידע, ידע ומידע אמין, ולהיות מוזנים מהמקורות הנכונים, ולהפעיל שיקול דעת. צריך, בצד אחד עומד הסיכון להדבקה שקיים, ואנחנו בקבוצת סיכון בגלל עבודתנו בבתי חולים, במערכת הבריאות. צריך לזכור שהמחלה היא לא מחלה שהיא פשוטה, נכון? יכול להיות שאני אפול בת 90-95% שהיא יחוו את המחלה כמחלה קלה, אבל עדיין אני יכולה לפול בין 5-10% שיסבלו ממחלה קשה, ועוד יותר אני יכולה לסבול מהסינדרום פוסט-קורונה ללא תלות באיך חוויתי את המחלה. זה בהיבט האישי, צריך לזכור שמי שיקבל את החיסון, גם אם ייחשף לחולי קורונה, לא יצא לבידוד, וגם ברמה היותר מקרו, לא רק ברמת המיקרו, ברמה האישית, אלא ברמת המקרו, צריך לחשוב על המשבר הכלכלי החברתי שאנחנו חווים, והחיסון זה הדרך שלנו כרגע לצאת מאותו משבר. נכון, בצד השני יש את החשש שלנו מתופעות לוואי של החיסון, הרבה מדברים על מה, אני לא יודע מה זה עושה בטווח הארוך, יש לנו ידע מספיק, גם בחיסונים אחרים, צברנו מספיק ידע במאה השנים האחרונות מאז שהחיסונים נמצאים, שבעיקר רוב התופעות לוואי מהחיסון הן קורות בטווח הקצר, והיום יש מספיק, עבר מספיק זמן בניסויים שנעשו באלפי חולים, כדי לדעת בדיוק מה התופעות לוואי שמתפתחות בטווח הקצר, ויש כאלה שאפילו מגיעים ליותר זמן, חודשים אחרי החיסון. עד היום לא הוכח הקשר של תופעת לוואי מאוחרת לחיסון, זה הכל כזה מקריות וקשר מקרי לחלוטין. אז כל אחד צריך, החיסון הוא לא חובה, אנחנו יודעים שזה משהו, כל אחד יכול לבחור לעצמו, אבל צריך באמת להפעיל שיקול דעת ולחשוב טוב טוב לפני שמחליטים כן או לא לקבל את החיסון. לגבי, אתם שומעים בתקשורת שבתי החולים ועובדי מערכת הבריאות הם בקבוצות הראשונות, בין הקבוצות הראשונות שיקבלו את החיסון. לא מקובל עליי האמירה שמשתמשים בנו כשפני ניסיונות, תסלחו לי, אני חושבת שזה פריבילגיה, שמבינים את רמת הסיכון בעבודה שלנו, ונותנים לנו תעדוף, ומגדירים אותנו בקבוצות הסיכון הראשונות שצריכים לקבל את החיסון. התארגנות לחיסוני קורונה ברמב"ם הוקמה ועדה בראשות דוקטור יעל שחור, שהתחלנו לעבוד בתחילת השבוע, כי זה מבצע לוגיסטי מאוד גדול, הרבה אנשים עובדים על כל הארגון של המבצע הזה, של התהליך הזה, כמובן תקבלו עדכונים בזמן אמת על מה קורה, ומקווה שכולנו נשאר בריאים ונצליח לעבור את התקופה המאתגרת הזו. תודה רבה.